איזה חוויה. טוב, אנחנו בלוקר הראשון. Beautiful. Unbelievable, huh? Brenda, this is my wife, Anna. She's the real captain. ואחד לשני 2014, אנחנו חוצים את תעלת פנמה, עכשיו אנחנו בתוך הנהר עצמו. וכאן הצוות שלנו. ביחד את תעלת פנמה עכשיו. איזו התרגשות. הנה האונייה, קונטיינרים שלידינו. הלוק הרביעי עכשיו. אנחנו עוברים אותו לבד. כשאתה עובר, אתה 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 עוב
שקל בכל פלאט. זה בא כבר הרבה מתי אתה נשפט, אם אתה בן שעולה. דבר שני, אם זה חבל, זה השחיל אותו דרך הגיבול, לא מבחור. ארבעה קטרים עובדים אותם, כל הדברים להתנים את זה שהיא לא תפרע בקטרים. האוניות האלה נבנו במיוחד ברוחב של התעלה, אם אתם שמים לב, ולנצל את השטח המקסימלי Thank you.